מה זה היה? מה זה היה? השתקעת לגמרי, אה? תשן עוד ג'וינט, זה בכל כמה שאתה עושה כל היום. תסתמי את הפה שלך. תלכות כנסת, תסתמי את הפה שלך. פעם אחרונה, שאת איחרת לי, אחרונה! כשאני קובע איתך שעה, את תגיעי 5 דקות לפני, את תחכי לי. די! תגידי, מה עובר עליך? מה עובר עליך? כל פעם תשב בבית מעונן, זה העניין? שעמם לך שלא עושה שום דבר, לך תעבוד! תתחיל לעשות משהו! תעבוד, מה, כמוך? לפתוח את הרגליים בפני כולם? להצטלם פה, להצטלם שם, רק לפתוח את הרגליים? אני לפחות נהנית בזה. נהנית בזה. אני מביאה כסף. מביאה כסף. מה שנהיית פה סטארית... אני כבר כלום, אה? אני... הכרתי לך את כולם. אני בניתי בשבילך את כל העולם שלך. אני ארגנתי לך את הצלם מהו, את הצלם מהו. אני הלכתי איתך ואמרתי, אנג'ל, תראו מה זה אנג'ל, כפרה. אתה הכרת לי את האנשים. אני עבדתי, קשה בשביל להגיע לאן שאני היום נמצאת. איך אני מזדיין? כן, גם זה מה שאני עושה דרך אגב. אני יודע, אני יודע. לפחות יש להם משהו טוב ממה שלך יש. בני, מאיר, יאיר. לא, מותק, לא, דווקא לא אלה. אתה אוהב את השמות האלה. כל צלם, או מזדיין בתחת, מזדיין גם עם אנג'ל. נכון. הכל זה עניין של בחירה בחיים. אתה בחרת בלחכות לי. אתה מבין את העניין? בדיוק. הופה, אני מבין. המזדיינת נהייתה פילוסופית. איך זה? את צריכה לרגע עם ההסנפות שלך. צריכה לרגע עם ההסנפות שלי. ואתה עם הקריזות המטורפות שלך. שעה. לא רוצה לשמוע עכשיו עליי. את מבינה שאם לא הייתי מעשן כבר היית מתה? כי הייתי הורג אותך. היית הורג. כי את פוצעת אותי פה. את נהנית לפגוע בי? פוגע בך, תגידי. אתה פוגע בעצמך, אתה יושב בבית מגרבץ? זה העניין, שעמם לך שלא עושה שום דבר, אתה פוגע בעצמך, בדיכאון, תקום, תעשה משהו עם עצמך! אני לא בבית, אני מחכה לאודישנים, את לא מבינה? תכף אני מתחילה לבחון! אני שחקן! אתה אפס. אני שחקן! כן, אני שחקן! כי מי לימד לי שחקן? כל דבר על הזין שלך. העיקר את והפרסום שלך! אז חלאס! חלאס תגיד למי... חלאס לאחר! מה זה? מה, שם עליי זין? מה, אני איזה ג'וק מהרחוב? דרך אגב, יש חדש מדני. תודה רבה. מתי ראית את דני? ראיתי את דני? בא לבקר אותי על הסתר. את באה אליי עם דני? לא, אל תבוא אליי, תשאל את החבר שלך הכי טוב. שים ידיים ככה, ואת תזדייני עם כל העולם, לא עם החברים שלי, את מבינה? חתיכת שרמוטה. די, לא שכחתי! איתו לפחות אני גומרת, אידיוט. אבל לפגוע? לזיין אותי ככה! לא שכחתי! חתיכת כלבה, חתיכת זונה, חתיכת אפס! איזה טעות אני עשיתי, איזה טעות! אני עשיתי, אז תקום ותעזוב! תעשה! אני עושה! די, לא! אני אלך! רוצה שאני אלך! אני אלך! די! אז מה את רוצה? אז תעצרי כבר, מטומטמת, תעצרי, אני יורה? אתה שחק לי משחקים, נכון? זה העניין. כן? בבקשה. וואיה! אני לא משחק איתך שום משחקים, את לא מבינה? מטומטמת, יא חתיכת אפס, את לא מבינה שאני משחק משחקים? אני עולה... די, לא! מה את רוצה? מה את רוצה? מה את רוצה? אז תוריד את הרגש שלך מהגז, זה מטומטמת. מה להפסיק? תפסיקי, תורידי את הרגש שלך מהגז! די, לא! תורידי את הרגש שלך מהגז! לא, אתה רוצה למות תמות איתי! מי ישחק איתך עד הסוף? מה את רוצה? קיבילי מה? תהיה מטומטמת, אתה רוצה, תרד! אתה רוצה, תרד! די! אתה רוצה, תרד!
אמיר!